שלום, אנחנו נמצאים עכשיו ב-960 מטר מקו הים. זה מקום במתחם מאוד מאוד מרוכז כאן. ועכשיו אנחנו בדיוק ב-8 ביוני, ואנחנו רואים כמה זה יפה ומיוחד להיות כאן, כי הנשמות באוויר, הרי קווקז והרי סוצ'י, הם אפשר לתאר את היופי הזה. ואנחנו גם רואים את המלון הסווידוס של סוצ'י, גורג'י הפנורמה, יופי בסוף המרינסקוט. כל המלונות הכי מפוארים נמצאים כאן, וערים גם, תסתכלו איזה יופי, השקיעה הייתה לפני כמה דקות, ולכן אנחנו רואים את כל יום דקות בחצי שעה האחרונה, וזה ממש לפני שהכל יפה פשוט, אבל עדיין אנחנו רואים מה התאורה והמקום באמת מאוד חזקי ומסוכן. כמו שאנחנו רואים גם יש קרבות מושלגים, ואנחנו גם רואים את המסלולים של הסקי שהיה עובד כל החורף, ועכשיו כמובן סקי סגור, אבל יש לנו רכבלים שמביאים אותם לפסגות של 2.3 קילומטר, ורוזרפוד רשנו פסגה 2.7 קילומטר. אז לכן אנחנו רואים שאפשר פה לעשות אופניים ערים, כל מיני אטרקציות לאנשים שהם אוהבים את הספורט והליכות טבע. יש פה כמה הליכות והכל מסלול של ילדים. גם עושים פה קטנות לילדים. בקרוב ברוסיה טור אנחנו גם רוצים לעמוד בשביל לעשות סאמר סקול. יש פה גם ארוחות מאוד מסודרות לילדים, 3 ארוחות ביום. ילדים מאוד אוהבים להיות כאן כי הם לומדים שפות, לומדים תקשורת בינלאומית. אנחנו גם מזמינים אתכם להירשם ולעשות סאמר סקול עם הרוסיה, שזה מותג חדש, מותג מאוד מעניין, כי יש המון צלבדים רוסים שאפשר ללמוד אצלם, וגם אצלנו יש הרבה ללמוד, כי התקשורת צריכה להיות מתאימה,